אומרת התורה הקדושה, אפילו כשאתה הולך לאיזה מקום, ואתה רואה לידך מישהו שלוקח את הבן שלו, מחזיר אותו, לוקח אותו, מחזיר אותו, לוקח אותו, מפנק אותו, ואתה היית באיזה לא יודע מה, כמה חודשים, לא לוקחת את הבן שלך, אתה מרגיש איזה אבא, סמרטוט אני ליד האבא הזה. איזה אבא לא טוב אני ליד האבא הזה. תראה כל האבות טובים, אני אבא לא טוב. אוי ואבוי לכם אם תחשוב ככה. אומרת התורה, אם אתה חושב ככה, סימן שהשטן ניצח אותך. אתה יודע איך תחשוב? אבא, למרות שאני אבא לא טוב, ולמרות שאני אבא לא ראוי, ולמרות שאני אבא לא בסדר, אבא, זכיתי להביא את הילד לגן היום. כי יש אחרים שכבר לא הביאו את הילד לגן שלהם 7 שנים רצוף. אני רק חצי שנה. אומר, ובכך יהיה אז, וינצח את יצר הרע, שרוצה להפילו, להשמידו, ולהורגו מן העולם הזה. בת 28, לא התחתנה. אחות שלה הקטנה התחתנה, אחות שלה הגדולה התחתנה, אח שלה התחתן, כולם התחתנו, 5 אחים, כולם, רק היא לא התחתנה בת 28. מה אומר יצר הרע? מה איתך? לא מצא את עצמך? תראי איזה נכשלת את, תראי איזה כישלון את. אין לך מזל, לכולם יש מזל. ומה אם אתך לדמיין? אני ברת מזל. אומר, אומר הרב, אומר, זה תפקידו של השטן, להפיל אותך למר השחורה ולעצבות ולהרגיש שאני כישלון. מה אתה צריך להגיד לו? אני רק בת 28. יש לי חברה בת 36 עוד לא התחתנה, לא קרה כלום, יש לי 8 שנים פור. אומר, ומיד באותו רגע מעלה את עצמה לדרגה של אמונה, לדרגה של אין ייאוש, והקדוש ברוך הוא שם לה תקווה. ואני הבטחתי לקדוש ברוך הוא שנשמור שבת. ובערב יצאתי למועדון. איזה מועדון, יא טמבל, איזה מועדון! אני נבטחתי לו, אני אומר לך, הרב, זה לא פעם שלה, זה פעם שלי שאני אומר להשם, אבא, אני השבת שומר באמא שלי, באמא שלי, בדודה שלי. נו, מתי נפלת? הרב, ב-11:15, אני רואה חבר קליפה מקשר אליי, טלפון, טלפון, טלפון. אני אומר, אני ענה, לא ענה, אולי קרה משהו, עונה. הוא אומר לי, אחי, יש לך 5 דקות, קבל החלטה אמיצה, בוא! אם לא תבוא, בוא! מה עשית? אומר לי, הלכתי, רבנו. אמרתי לו, שנכנס שבת, מה עשית? אומר לי, תהיה בבית כנסת. אחרי זה, קידוש. אחרי זה, אכלתי. אחרי זה, עשיתי מסאז' לאבא קצת. ומה אתה אומר? כן. בגלל המחשבה הזאת, שבת הבא לא תשמעו. אבל אם תגיד לעצמך בראש, אבא, תודה, כפרה עליך, אבא, אני מת עליך, אבא. יש לי חברים, בערב שבת, רק חזרו מהבריכה בנסיעה לבית. במקום קידוש, התחילו להרביץ ערק, כדי לשלוט במועדון פחות. והם בזמן הזה, בטלפונים, רואים כל מיני שטויות, בזמן שאני 3.5 שעות שמרתי שבת, אבא. 4 שעות שמרתי שבת. אתה תסתכל על זה שלא שמר אפילו 30 דקות. אומר לי, הרב, ככה? אמרתי לו, רק ככה, כדי ששבת הבא תשמור עוד ועוד ועוד, אז תשמור שבת מלאה. השטן מה רוצה להגיד לך? רק 4 שעות? אתה לא שווה. אומר, בזה שהוא מייאש אותך, הוא ניצח אותך. ואם הוא ניצח אותך, אתה כבר לא ישראל. אדם תמיד צריך לחשוב, מה התפקיד של הקדוש ברוך הוא? שתאמין בו. מה התפקיד של השטן? להפיל אותך שלא תאמין בו. ואם הוא יפיל אותך שלא תאמין בו ותתייאש, השטן ניצח. הייאוש הוא הגורם הכי גדול לנפילה של האדם. לא הנפילה שהוא נפל, הייאוש שהוא נופל מהנפילה.